איך מכינים עוגת פירורים. דבר ראשון, 2 כוסות קמח. כוס ראשונה. כוס שנייה. לפה. עכשיו עושים כוס וחצי סוכר, אבקת אפייה, עכשיו סוכר וטעם וניל. עכשיו עושים 200 גרם חמאה, שמים, ועכשיו שוברים 4 ביצים. חשוב מאוד, צריך להפריד את החלבונים והחלמונים, ופה שמים רק את החלבונים, ועכשיו אנחנו נשים. ועכשיו צריך להפריד, עד שזה יעורבב טוב. עכשיו צריך להביא תבנית כסף, לא חשוב אם זה כסף או לא, עיקר תבנית כזאתי, אבל צריך גודל יותר קטן, אז אני הולכת להביא עוד אחד. עכשיו מביאים נייר אפייה, בינתיים נשים את זה פה בצד, עד שזה יסתיים להתערבב. עכשיו לוקחים את הבצק שהכנו לנייר אפייה, לוקחים רק חתיכה, ככה שישאר פה לעוגה ופה לבצק, ואז עושים את זה ככה. ככה זה צריך להיות על הנייר אפייה, ופה אנחנו עושים ככה לתבנית, מורחים את זה לתבנית, ואחרי זה עוברים למילוי. ואת העוגה שמים בתנור ל-170 מעלות ל10 דקות, בין רבע שעה. עד שזה מזיב, וחשוב שזה לא יישרף. מכניסים לתנור אחרי שזה ככה. גם את הבצק הזה מכניסים לידו ל-170 מעלות, 10 דקות או רבע שעה, אותו דבר ביחד. עכשיו אנחנו מכינים את המילוי. צריך גבינה לבנה, צריך עוד אחד, צריך שמנת חמוצה ושמנת מתוקה להקצפה, וצריך גם כוס סוכר ומיסטר פודינג, שעכשיו אנחנו נתחיל להכין, נביא קערה. אחרי שמביאים את הקערה שלנו למיקסר, שמים את כל אלה ביחד לתוך להקציף את הכל במהירות גבוהה. אז בואו נתחיל. מחליפים את הוו מזה לזה. עכשיו שופכים את השמנת מתוקה עד הסוף. עכשיו שמים את הסוכר. עכשיו את השמנת חמוצה לבפנים. עכשיו שמים את זה לתוך הקערה. ועושים על מהירות גבוהה. עד שזה יהיה מוכן. אחרי שזה מוכן, אנחנו שופכים את כל זה במהירות נמוכה עם זה. עם הלקקן, מוציאים את זה אחרי שזה יהיה מוכן. בינתיים זה נראה ככה, עוד חצי דקה זה יהיה מוכן. אז עכשיו כשזה נראה ככה, מוציאים עם הלקקן את כל מה שיש. עכשיו גם את השני. עכשיו עושים את זה במהירות נמוכה. ככה. עכשיו אני מכבה.
עכשיו מחכים עד שהעוגה תהיה מוכנה, ומתי שמתקרבת אנחנו שופכים את כל מה שיש בקערה. ככה זה אמור להיות. עכשיו אנחנו מוציאים מהתנור. עכשיו מפרקים. אחרי שזה מתקרר אנחנו שמים את מה שיש לנו פה, ומעל זה שמים את הפירורים שעשינו. עכשיו שופכים את זה לתוך העוגה עם הלקקן. ועכשיו מרחים את הכל על העוגה באופן שווה. עכשיו שופכים את כל הפירורים מעל, ככה. עכשיו מסדרים את הכל. שמים עכשיו 5 קיסמים, אחד בצד הזה, אחד פה, אחד פה, אחד פה ואחד באמצע. מכסים עם נייר כסף ומכניסים למקרר. מכניסים את העוגה למקרר לשעה עד שזה יהיה מוכן.